על מנת להקליט מקרו, נעבור ללשונית מפתחים ונלחץ על הלחצן, הקלט מקרו. ייפתח החלון הבא, ובו עלינו להזין שם למקרו. אני ממליצה לכם בחום להחליף את שם ברירת המחדל הניתן על ידי המערכת, לשם משמעותי שמתאר את פעולת הקוד. למשל, Select range כשם למקרו, שאמור לבחור טווחים בגיליון. על מנת לתת שם למקרו, עליכם להקפיד על מספר כללים. ראשית, שם המקרו חייב להתחיל באות. שם המקרו יורכב ממילה אחת בלבד ללא רווחים. אם תרצו להשתמש בשתי מילים על מנת לתאר את המקרו שלכם, השתמשו בקו תחתון על מנת לאחד את שתיהן, כמו בדוגמה הבאה. אין לתת שמות שמורים של תוכנת מייקרוסופט אקסל, כמו save או print. כדי להימנע מבעיות העלולות לצוץ עקב מתן שמות שמורים, תוכלו להוסיף לכל מקרו את התחילית מיי, לדוגמה, מיי פרינט. למרות שניתן לתת שמות בעברית, עדיף להשתמש באותיות לועזיות לא בלבד. שימו לב, מתן שם לא חוקי לפקודות המקרו, יציג הודעת שגיאה. בשלב הבא נבחר היכן לאחסן את המקרו. נוכל לשמור את המקרו בחוברת עבודה זו, כלומר, המקרו יוקלט בחוברת העבודה הנוכחית, ויהיה זמין רק כאשר הקובץ הזה פתוח. נוכל להקליט את המקרו אל תוך חוברת מקרו אישית. כלומר, המקרו יוקלט באופן אוטומטי בקובץ בשם פרסונל XLSB, אשר ניתן עם הפעלת אקסל, וזמין לכל חוברות העבודה. המשמעות היא שתוכלו להפעיל את המקרו הזה בכל קובץ שתפתחו. התוכנה מאפשרת לנו גם לבחור במקש קיצור להפעלת המקרו. כאן, נניח שאת המקרו הזה אני רוצה להפעיל באמצעות שילוב המקשים קונטרול M, אז אני לוחצת על האות M. שילוב המקשים קונטרול M יפעיל את המקרו. אנחנו יכולים לכתוב כאן גם את תיאור המקרו, לדוגמה. לסיום, אני לוחצת על אישור. שימו לב שהלחצן הקלטת מקרו שנמצא בכרטיסייה, יתחלף בלחצן עצור הקלטה. מרגע זה, כל פעולה שנבצע באקסל תוקלט. בשיעור הבא נראה דוגמה חיה להקלטת מקרו. אז בואו ונמשיך.